שנותיים כבר שמתי אוזניות. אני נרגש להיות איתכם פה היום, באירוע המיוחד הזה, של עמיתים לטיולים בשיתוף פעולה עם עיר דוד. אני ישראל, ואנחנו מבקשים היום לצאת ולפרוס ולספר ולהיפגש עם הסיפור של, של מלחמת ששת הימים בירושלים, קצת להיפגש עם הדמויות, זה מה שנשתדל לעשות פה. עם הסיפורים של אותם גיבורים שפרסו לנו את הדרך שנוכל אנחנו היום לטייל בה, כל האזור שאנחנו נמצאים בו עכשיו, כמובן לא היה, רוב הסיור שנהיה בו היום לא היה בשטח מדינת ישראל עד אותם ימים. רק ככה, מבחינת הסדר של הדברים, אנחנו כרגע יוצאים, אנחנו נהיה כאן, אנחנו נמצאים בהר הצופים, אנחנו מתחילים בצעידה, נרד דרך בית אורות, נחצה גן שנקרא גן אור סונייד, ונרד לנחל קדרון ובואכה יד אבשלום. נסיים בשעה 10, ושם יש איזשהו אירוע של שרים וזוכרים. מי שירצה יוכל להצטרף. מי שירצה, יש גם אוטובוסים שיאספו אתכם חזרה לגבעת התחמושת. צריך קצת סבלנות, אבל בסוף זה יקרה. יש שם קהל גדול שיגיע, עם כמה סיורים שמסתיימים שם. אנחנו נמצאים בהר הצופים. הר הצופים קיבל תפקיד מאוד חשוב. אתם יודעים שהר הצופים, גם השם שלו כבר מסגיר אותו, נקודה חשובה ושולטת ואסטרטגית משמעותית. העיניים של ירושלים תהיה בתקופות מסוימות. והר הצופים בשנות ה-20 מתמקמים כאן שני מוסדות חשובים מאוד. בהתחלה זה יהיה האוניברסיטה, אחרי זה יצטרף אליה בית החולים האוניברסיטאי הדסה הר הצופים, ושתי מוסדות מאוד חשובים דומיננטיים פה בירושלים. האוניברסיטה, לא צריך להכביר מילים, אתם יודעים ש כאן מציון, מהר הצופים תצא תורה, תופסים את הר הצופים כאיזשהו נקודה, יש כאלה שתופסים את זה כתחליף לבית המקדש מבחינת החשיבות, ויש לנו פה איזשהו מקום וסביבו אנחנו חולמים לפתח את ההשכלה ואת את הקול הזה שיצא מירושלים. אבל במלחמת העצמאות, מלחמה קשה בכל הארץ ובירושלים בפרט, ובהר הצופים עוד יותר. אם ירושלים כולה נתונה במצור, אז הר הצופים נתון למצור בתוך מצור. ירושלים נצורה והר הצופים סגור בינינו, בין הר הצופים, שהוא בעצם אנחנו נמצאים בקצה, הישראלים, המוסדות, מאיתנו והלאה זה אזור של בית החולים והאוניברסיטה. זה אזור שבינינו לבין העיר הישראלית, היהודית, העברית שמתפתחת, היא מתפתחת בעיקר במערב ירושלים. ובינינו לבין העיר יש שכונות ערביות שאנחנו רואים את פעתיהם של ואדי ג'וז כרגע, וקצת יותר מאחורי העצים מסתתרת שכונת שייח' ג'ראח, וזור עוין ולא, כן, היה שם גם כמה שכונות יהודיות שבמהלך מלחמת העצמאות נאלצו לנטוש ולעזוב. ובשביל להגיע להר הצופים אנחנו צריכים להתארגן בשיירות, כי הדרך מסוכנת. וביום שלישי בשבוע, היי בדלת בניסן, 13 באפריל 1948, יוצאת שיירה. שיירה שמתארגנת באזור רחוב הנביאים, נגיד, נקרא לזה ככה, יש שם כמה נקודות שהם יוצאים ממנה. שיירה, שיירה שאוספת בתוכה כל מיני אנשים שנושא תפקידים פה בהר הצופים, זה אנשי הסגל האקדמי, מרצים וחוקרים באוניברסיטה, אם זה רופאים שעולים לטפל כאן בפצועים ובחולים שנמצאים על ההר, ועוד תפקידים נוספים, יש חבר'ה של ההגנה שמלווים את השיירות האלה, שיירה שהיא כוללת שתי אוטובוסים, שתי אמבולנסים, משוריינים, משוריין מקדימה, משוריין מאחורה, שלוש מסעיות. השיירה יוצאת בסביב השעה 8:30 לדרך, לא לפני שהבריטים מעדכנים שהדרך מאובטחת ובטוחה, ובאמת החבר'ה יוצאים, השיירה יוצאת לדרך
במקביל, בשכונת שייח' ג'ראח, ואדי ג'וז, הערבים מתארגנים. מוחמד נאדל אנג'עד, המפקד של הכוחות הערבים בתוך השכונה, בתוך ואדי ג'וז, אוסף את החברים שלו, הם מארגנים מערב, הם יודעים, מקבלים עדכון מהבריטים על, על צאתה של השיירה, והם עורבים לשיירה בשעה 9:45, פיצוץ אדיר שמחריד את, את כל האזור. המשוריין הראשון שמוביל את הכוח, מוביל את השיירה, עולה על מוקש, המשוריין נוטה על צידו, נופל, גם האמבולנס שאחריו. הכלים האחרים, הכלים שתקועים אחורה לא מצליחים לזוז, חלק מהכלים מצליחים קצת לפרסס, המסעיות. אחד מהשוריינים חוזר חזרה לירושלים העברית, אבל כל השאר לכודים תקועים בתוך השכונה, ואש תופת נפתחת אליהם מכלים שונים, אש אוטומטית ובקבוקי מולוטוב, והחבר'ה צריך לומר שלכודים שם בשיירה מנסים להגיב ולהשיב באש, לא מוותרים, שעות ארוכות של אש כבדה ולאט לאט הערבים מכריזים על הלאום ועל עוד ועוד ככה תושבי השכונה מצטרפים לחגיגה, לפעמים מה שיש להם בבית מביאים וזורקים ויורים. שעות ארוכות, אחד מהאנשים שיושבים בשיירה זה דוקטור חיים יסקי, שהוא מנהל בית החולים. יסקי מנסה לקרוא, היה שם איזשהו עמדה של הבריטים בקצה, מנופף להם בידו אחת פסויה, עד השנייה הוא מסמן עם איזשהו סדין לבן לבריטים שינסו לפנות לעשות איזה משהו. הבריטים מתעלמים, הבריטים גם מונים מההגנה להחביר כוחות, לסייע, לעזור לפנות. יש איזה בשלב מסוים איזה אחד צ'רצ'יל, אחד מהקצינים הבריטים שמנסה כן להיכנס, החבר'ה לא סומכים עליו ולא נותנים לו ולא פותחים לו את הכלים, והוא חוזר חזרה. וטבח כואב מאוד, עשרות רבות של חללים שנהרגים שם בשיירה. איפה זה צמד יחסית לפה? זה הכביש? ממש ככה מאיתנו, בסדר? יש כביש שנקרא דרך דרך הר הזיתים, דרך הר הזיתים, וזה אם תלך כאן בקו ישר אין לך, כן, יש, תצטרך לחצות גדרות, אבל זה פה מאיתנו לכיוון הזה, קילומטר מפה, 2 קילומטר. כן, זה היה הדרך להר הצופים, צריך לומר אנחנו נמצאים בקצה המזרחי של הר הצופים, המזרחי והדרומי, דרום מזרח, והם בית החולים נמצא בדיוק בצד השני של של השטח הזה, זאת אומרת שהם לא היו אומרים לעבור לכאן, היו אומרים להגיע קצת יותר מזרחית, מערבית מאיתנו. ובסופו של דבר סביב השעה 3 אחרי 6 שעות של טבח, האנשי השיירה, מי שנשאר, המעט מאוד שנשארו, הצליחו לחזור חזרה. הרבה מהם לא הגיעו לקבר ישראל, אנחנו מדברים על 77-78, עד היום דנים במספרים האלה, של חללים, שיירת עין ח', ככה היא קיבלה את השם, שיירת הדסה. ביניהם שמות של אנשים, דמויות משמעותיות, דמויות מפתח בירושלים, בחינוך העברי. מדברים על, הזכרנו את דוקטור יסקי, מנהל בית החולים, רופא עיניים דגול שמיגר את, אחד מהאנשים שמיגרו את מחלת הגרנת. כן, היום אתם לא מכירים אותה כי זה אירוע שסבלו ממנו בשנות ה-20 פה בארץ ישראל, בתחילת המאה. מדברים על בנימין קלנר, דוקטור בנימין קלנר, חוקר הלשון העברית. יש לנו את משה בן דוד, שהיה מי שהקים את, אחד מהמקימים של בית הספר לרפואה. דמויות חשובות. אברהם פריימן, הרב אברהם פריימן, דוקטור, פרופסור אברהם פריימן, איך שתרצו, גם חוקר המשפט העברי, שתכנן ויגע ועמל כדי לשזור את המשפט העברי בחוקיה של המדינה שבעת הערך. ובאמת דמויות חשובות, ביניהם יושבת בשיירה בחורה בשנות ה-30 לחייה, חנה קסוטו. חנה קסוטו היא אשתו של הרב נתן קסוטו וקלתו של הפרופסור המוכר, נכון, פירוש קסוטו. היא הייתה ניצולת שואה, בעלה היה הרב של פירנצה באיטליה, שה
נאצים מתחילים לחפש ולרדוף את היהודים באיטליה, אז בעלה יוצא, הוא מצטרף למחתרת, מנסה להציל יהודים, לתת לכל אחד למצוא איזשהו מסתור, גם המשפחה שלו מוצאת מסתור, אבל אז הוא נעלם, הוא נתפס ואשתו חנה יוצאת בעקבותיו לחפש אותו. ויוצאת כמה פעמים, אחת הפעמים היא יוצאת, היא לא חוזרת לילדיה, ארבעה ילדיה, ילדה שנולדה כמה שבועות לפני ועוד שלוש ילדים נוספים שנלקחים לבתי יתומים ומצליחים לשרוד את השואה, וגם היא נלקחת לאושוויץ, מצליחה לשרוד, חוזרת חזרה, עולה אחרי שלוש שנים לארץ ונפגשת מחדש עם שלוש מילדיה, התינוקת לא שרדה, וחנה מקבלת, הייתה בחורה מאוד מוכשרת, מקבלת פה תפקיד במעבדה, לבורנטית במעבדה פה בהר הצופים, יושבת בשיירה, הילדים שלה שזה אתה, כן, הם התחברו מחדש, הם מתחילים להסתגל מחדש לאימא שאחרי נתק קשה וכואב, אבל חנה על השיירה והיא לא, ושוב נפרדת מהם, הפעם היא נפרדת לתמיד. זו שיירת עין ח', שיירת הדסה. אני במשך כמעט סביב ימי הזיכרון יצא לי הרבה להזכיר ולדבר על השיירה, ותמיד מגיע המשפט שזה היה האירוע הקשה, הכבד, הכואב ביותר, מבחינת מספר החללים, שמדינת ישראל ידעה. אירוע אזרחי, הפיגוע האזרחי הכבד ביותר, 78 חללים. לצערנו זה כבר לא נכון. שבכפר עזה אנחנו מדברים על 79 בסדרות, נרצחו בשל אותם יהודים 80, בבארי סופרים 126 אנשים חיים, והפסטיבל ברעים 364 יהודים שרצו לחיות, אבל המפלצת רצה אחרת. וזה החיים שלנו פה עם השכנים, עם ה... כרוניקה של רוצחים, של מרצחים. אנחנו, כן, החבר'ה האלה לא צריכים תירוצים, צריכים רק, מספיק להם הזדמנויות. ואני מקווה שהפעם לא נשכח. הפעם לא נשכח ולא נסלח, לא נשכח את הנופלים, לא נסלח ל... מרצחים, כמו שאתם יודעים שבירושלים לא שכחו הרבה שנים את שיירת הדסה, וזו הייתה חוויה צרובה, קשה וכואבת, שישבה בראש, עמוק עמוק בראש של, של תושבי ירושלים ושל המפקדים והאנשים שהחזיקו את ההגנה על העיר. כל כך עמוק זה נצרב, שכל פעם שיצא שיירה להר הצופים אחרי מלחמת העצמאות, שיירה שהובילה את האנשים שהחזיקו את ההר. בסוף מלחמת העצמאות, ירושלים מחולקת. חצויה, נפגשים המפקדים של כוחות עבדאללה הטל ומשה דיין, פגישה בשלוש עיניים, ומחלקים את ירושלים למיקום הכוחות שלהם, וכשהר הצופים נשאר מובלעת ישראלית בתוך השטח הירדני. אנחנו נמצאים ממש בקצה, הכביש מאיתנו כבר זה הכביש שמתחיל את השטח המפורז הירדני. הר הצופים מוגדר שטח מפורז, שטח שאסור להעביר אליו כוחות צבא, רק כוחות שיטור, כמספר אנשים שהיו על ההר במלחמת העצמאות, 120 אנשים, שוטרים, זה מה שמותר לישראלים להחזיק על ההר, וגם בצד השני יש איזושהי הגדרה למספר מסוים שהירדנים מחזיקים בתוך העמדות שלהם ממול באזור של אוגוסטה ויקטוריה. וה-120 חיילים שנמצאים כאן, זה בסוף חיילים בינינו, אני אגלה לכם את הסוד, העלו לכאן שוטרים, חיילים שמחופשים לשוטרים, וכל פעם, האמת שגם הירדנים ידעו את זה, וכשהם היו עוברים במעבר מנדלבאום, היו
החיילים הירדנים היו שואלים, גולני הוא צנחנים, היו יודעים, ובאמת השיירה הזאת הייתה יוצאת לדרך, מחליפים, השיירה הייתה מחליפת החיילים שנמצאים כאן למעלה על הער, שיצאו להתאושש קצת בבית, וכל פעם שהשיירה יוצאת, חשש מאוד גדול שמישהו יתקוף, מישהו יפגע בשיירה, בתוך השטח הצפוף הזה, האורבני, בדרך להר הצופים, ומספרים שהטנקים של פלוגת הטנקים הסודית של אהרון קמרה שנמצאת במחנה שנלר היו מניעים את הטנקים, מכינים אותם למקרה שיהיה הקפצה ויצטרכו להיכנס ולחלץ ולסייע ויש תוכניות מגירה למקרה שיש התקפה על השיירה, יש עיבוי של הכוחות, מגייסים מילואים בתקופות מסוימות יותר, בתקופות מסוימות פחות, אבל מוכנים למקרה שבאמת חלילה השיירה תותקף. וככה זה במשך 19 שנה, 19 שנה שירושלים חצויה, מחולקת, 19 שנה שאי אפשר להגיע לאזורים הכי חשובים והכי מרכזיים והכי משמעותיים של ירושלים. הלב הפועם של ירושלים הוא בשטח שמעבר לגבול ישראל. ואנשים עולים על הגגות סביב העיר העתיקה, אתם רואים עכשיו ממש את העיר העתיקה מתלבשת, לובשת את הצבעים המיוחדים של הערב. אפשר לראות מעבר לכיפת הסלע את שתי הכיפות, כיפות של בית כנסת, עוד מעט הם ייעלמו לנו. בתי כנסת תפארת ישראל והחורבה, שתי כיפות שחדשות, כולכם מכירים שהם בטח, כן, שניהם נחרבו במלחמת העצמאות. ואל כל האזורים האלה, כל הסביבה הזאת אי אפשר להגיע. במשך 19 שנה, אנשים עולים על הגגות סביב העיר העתיקה, אם זה על הקבר, קבר דוד, הנקודה מוכרת, ואם זה בנקודות אחרות. אחד האנשים שעולה על אחד הגגות זה בחור שקוראים לו יצחק שלו. יצחק שלו עולה בתור חייל על העמדה הישראלית במקום שנקרא מוזיאון בית חולים. לא, מנזר נוטרדם, זה לא בית חולים, סליחה, מנזר, זה מקום, היה אכסניה לעולי רגל, אבל אז עמדה ישראלית, יש על המבנה הזה עמדה ישראלית, מי שיהיה מאוד חד, זה האזור של האור הבולט האדום שם, זה האזור של ממש לא רחוק מהרכבת, ממש ליד פסי הרכבת, שער מול השער החדש, על שער, על כיכר ציון, על כיכר צהל, סליחה, תודה. ושם עולה יצחק שלו על הגג ומרגיש כמו משה רבנו. אתם מכירים שמשה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו שהוא לא ייכנס לארץ, הוא יעלה על הר נבו, כי אותה תראה ואליה לא תבוא. אתה יכול להיכנס, להסתכל, לראות, לעלות ולראות, אבל אתה לא יכול להיכנס. וככה מרגיש יצחק שלו. גג מנזר נוטרדם, לי היה כנבו. את הקודש הראה, ואליו לא אבוא, נקודות מלבינות שם על הר הזיתים. אנחנו עוד בת נגיע להר הזיתים. נקודות מלבינות שם על הר הזיתים, מצבות אנכים מתחתם המתים, שחמש בשנים לא נפקד זיכרונם, לא תפילה בביתם ולא זר במונם, והכל כה קרוב. שלחייתך וככם את שער יפו ואת שער שכם, והכל כה רחוק כחלום העובר, ירדת מהגג, ואיננו יותר. גג מנזר נוטרדם ליה כנבו, אלה התחושות של אנשי ירושלים במשך אותם 19 שנה. אתם יודעים שיצחק שלם מדבר על הר הזיתים, על המצבות, על הקברים, הוא לא יודע, הוא לא מודע לכך שברגעים אלה, הרבה מהמצבות, מדברים על 50,000 מהמצבות ועל הר הזיתים, נעקרו ועברו לשימושים שונים של הצרכים הירדנים כאן בצד השני. יש דמויות, אנשים, שמות שהם מוכרים, אנשים שכשבאו לקבר שלהם לא מצאו מצבה, במקרה הטוב, במקרה הלא טוב לא מצאו את הקבר בכלל. רבי גדליה חיון, מי שמכיר, עד היום לא יודעים איפה הוא נקבר, כן, הרב של דמות חשובה, ועוד שמות, יהודה סילמן, שאין להם קבר היום. אז זה במשך אותם 19 שנה שהירדנים בונים שלוש מחנות צבא, הם בונים מהשרידים של המצבות שהם מוקרים. עד היום פה ושם אנחנו מוצאים שרידים של המצבות האלה. אני גר סמוך לבית קברות שנקרא סמבוסקי, שגם הוא נעקר, נעקרו הרבה מהמצבות שלו. זה בית הקברות של העניים של ירושלים. ואנחנו רואים לפעמים כל מיני טרסות וקירות שנבנו באמצעות אותם
מצבות, וזה ככה, ככה זה התמונה של אותם ימים של ירושלים, של הגעגועים לירושלים וחלומות של ירושלים, ירושלים שמצד השני נהרסת ונחרבת. אז אנחנו עם הקולות, עם התחושות האלה, נתחיל לעשות את התנועה, אנחנו נחצה פה את הכביש, ואני מקווה שנספיק, נתרכז לצפירה בתחנה הבאה. אנחנו עולים כאן. מדי פעם זה יהיה ממש בעקבות הצנחנים, אנחנו נלך בעקבותיהם, נצעד במקומות שהם דרכו והלכו. מדי פעם אנחנו נצפה על, על המקומות שהם צעדו, זה בעקבות ההנחיות של המשטרה ומה שמתאפשר. בואו אולי כבר נתחיל, ניגש לסיפור. אז המלחמה, מלחמת ששת הימים, כולנו יודעים ומכירים שהיא מתחילה בדרום, נכון? מלחמה שפורצת יחד עם מבצע שמתחיל, מבצע מוקד, צה"ל מצליח להקות בחילות האוויר של צבאות ערב, בעיקר בחיל האוויר המצרי, ואנחנו משיגים הישג מאוד מאוד משמעותי ודרמטי ברגעים הראשונים של המלחמה. זה קורה בדרום, פה בירושלים יש לנו את המלך חוסיין. המלך חוסיין מתלבט אם כדאי לו להצטרף למלחמה. למה הוא מתלבט? כי יש לו הרבה דברים, יש לו הרבה מה להפסיד. בסוף הצבא הירדן הוא אולי הצבא הכי מאומן והכי מוכשר, תרתי משמע, אבל גם הכי קטן, ועם גבול ארוך מאוד, והוא לא בטוח שהוא יגיע להישגים מאוד גדולים, הוא מודע לזה. אבל נאצר, נשיא מצרים, דוחק בו ואומר לו שחבל, המטוסים שלנו מפציצים בתל אביב, הטנקים שלנו בדרך לבאר שבע, חבל, אתה לא תשתתף בחלוקת השלל. אתם יודעים שבין נאצר לחוסיין היה יחסי אהבה שנאה, רק בלי אהבה. הם לא בצורה הכי גלויה שנאו אחד את השני, היה כמה ניסיונות של נאצר לחסל את חוסיין. ברמה שכזאת, וחוסיין לא מאמין לנאצר, אבל הוא יודע, הוא בשלב מסוים, המקם הירדני בהר הג'לון, מזרחית מאיתנו בעבר הירדן, מקבל, כן, מזהה מטוסים שמגיעים מכיוון סיני לישראל, ו... המלך מכריז על מלחמה ב-9:27 בבוקר. הוא לא מודע לזה שמטוסים האלה זה מטוסים ישראלים שחוזרים ממבצע מוקד, והוא מתחיל, המלחמה בירושלים מתחילה גם בחלק הדרומי של ירושלים. קרבות של החטיבה הירושלמית, הירדנים משתלטים על ארמון הנציב, והסיירת של החטיבה הירושלמית, שאולי צריך להשלים גם ולדבר עליה בהזדמנות, תבקשו מעמית שיהיה גם סיור סביב החטיבה הירושלמית, שחשוב לספר את הסיפור שלהם, פחות מוכר. ושם מתנהלים הקרבות בתחילת המלחמה ביום הראשון, ולקראת הלילה מצטרפים למלחמה פה בירושלים הצנחנים. הצנחנים שיועדו לצניחה באל הריש, בעורף המצרי, הם מאבדים את התפקיד שלהם בשעות הראשונות של המלחמה, השריון שועט פנימה לתוך המרחבים ולא משאיר להם הרבה, לא צריך אותם, ומקבלים, בהתחלה מקבלים, מבקשים גדוד אחד שיעלה, אחרי זה עוד, בסוף כל החטיבה עולה לירושלים, הם קצת מבואסים על זה, מגיעים, מתכנסים בבית הכרם ויוצאים לשתי נקודות פריצה. נקודת הפריצה המוכרת והידועה זה הנקודה שבה נפגשנו בגבעת התחמושת. 2:30, אתם מכירים, גדוד 66 של חטיבת הצנחנים פורץ משם, קרב גבורה מלא עוד, מלחמה קשה מאוד, גדוד אחד פורץ משם, עוד שני גדודים פורצים ממש בשטח האורבני שממש מולנו. מי שיש לו עין חדה רואה אור אדום באמצע התמונה, מתחתיו יש שני, יש צריח של מסגד בצבע ירוק, אז קצת מעל ושמאלה יש אור אדום. אור אדום זה של המלון שנקרא מלון לאונרדו,
מלון ליאונרדו יושב על כביש מספר 1, יושב על נקודת הפריצה של הצנחנים. הצנחנים, נקודת פריצה השנייה זה פה ממש בנקודה הזאת. מי שרוצה, בתחנת דלה, תחנת אוטובוס שיש שם על הצומת, מי שעובר שם לא רחוק מתחנת הרכבת של שמעון הצדיק. ולשם מתכנסים שתי גדודים. גדוד אחד אמרנו בגבעת התחמושת, לשם שתי גדודים. שתי גדודים זה כבר המון מאוד חיילים. קרוב ל-1,000 חיילים, אולי יותר, שמתכנסים ובאים ועוברים בתוך השכונה, בתוך הבתים של שכונת בית ישראל, יורדים לאותו צוואר בקבוק, נקודת פריצה אחת שבה אמורים לזרום כולם, להיכנס ולעבור לשטח הירדני. בהתחלה הכל שקט, אבל אז מתחילה הפגזה. הירדנים מזהים תכונה משמעותית בתוך השכונה, בתכונת בית ישראל, ומתחילים בהפגזה, בארטילריה, במרגמות שמכסות שטחים מאוד גדולים בתוך השכונה, ויש לנו המון המון נפגעים, המון פצועים והמון אנשים שזקוקים לפינוי. מי שמשתתף בפינוי של הרבה מהפצועים, של הרבה מהחיילים, זה תושבי השכונה, חבר'ה שיוצאים החוצה מהמקלטים וגוררים אותם פנימה, גוררים או מעלים אותם על הרכבים הפרטיים שלהם, מספרים על נשים חרדיות שמורידות את המטפחת וחובשות את הפצועים. יש שם באמת אירוע גדול, הרבה אנשים שנפגעים. אנחנו נעצור שתי דקות לצפירה. כמה אני... יש עוד שתי דקות. יש עוד שתי דקות? דבר. כן. אז אני אמשיך. ההפגזה מאוד כבדה, ואחד מהאנשים שנפגע זה בחור בשם יוסף חגואל. יוסף חגואל, כל החבר'ה שלו שסביבו נפגעים, אנשים מצליחים להזיז את עצמם לחלס, לסגת לנקודות מחסה. חגואל לא מצליח, כי שתי הרגליים שלו נפגעו והוא נשאר לבד. בשלב מסוים מגיע אליו חובש, בחור בשם שלמה אפשטיין, ושלמה מתחיל לטפל בפצוע, לחבוש אותו, רוכן מעליו, ואז יוסף אומר לשלמה, ההפגזה נמשכת, תציל את עצמך, תיגור את עצמך, תעזוב אותי. אבל שלמה אומר, יהיה בסדר, ממשיך לטפל בו, גורר אותו לנקודת איזשהו כניסה ליד מקלט, וממשיך לטפל בו. כשבאים לפנות אותם, אחרי זה הפיצוץ, פצצת מרגמה נופלת ממש לידם, כשבאים לפנות אותם, שניהם עפים, שניהם נפגעים מהפצצה, כשבאים לפנות, לא מזהים את שלמה. בהתחלה קוברים אותו כאלמוני, ויוסף רגואל, אנחנו נמשיך. חגואל מספר ש... חגואל, איפה הייתי? אפשר לא בטוח, חגואל, מה קורה איתו? תודה.
והסיפור הזה מוכר לכם, נכון? נשמע מוכר. יורם גאון עשה מזה קריירה. כן, אז הסיפור, כן, יושב יפה על הבלדה לחובש, שיר שבשלב מסוים הפך להיות גם ההמנון של חיל הרפואה. יש לומר, להזכיר רק מבחינת הצדק ההיסטורי, שהשיר נכתב 10 שנים לפני המלחמה. בסדר? מי שכותב את זה, דן אלמגור, כותב איזושהי משימה שנתנו לו, יושב וכותב שיר שיושב יפה על התיאור הזה של, של, של הקרב הזה. רגע, ובאמת, זה לא סיפור אמיתי מה שאלמגור כתב? לא מבוסס על סיפור אמיתי. מה שמיוחד בסיפור הזה, זה יושב יפה גם על הסיפור של, של אפשטיין. אפשטיין, יודעים שהיה בשלב מסוים אשור להשמיע את השיר הזה. משפחת אפשטיין ביקשה עוד עם עוד משפחות שהשיר הזכיר להם את, את הקרובים שלהם. הפסיקו להשמיע את זה, רק ביום הזיכרון היה תקופה כזאת, לא השמיעו את השיר. למשפחת אפשטיין גם היה קשה אם לא פגשו את יוסף רגואל. יוסף רגואל מאוד היה חשוב לו ליצור קשר עם המשפחה, עם המשפחה של שלמה, אבל הם התרחקו ממנו. ומספר שאחרי כמה שנים הוא התחתן ונולד לו בן, וזה היה ממש יומיים לפני יום הזיכרון. בדרך הביתה הוא עובר בהר הרצל, בקבר של שלמה, והוא אולי רוצה לספר לו. בכל מקרה הוא מגיע לשם לקבר ורואה שתי נערות צעירות, שואל אותם איך אתם קשורות, והן מספרות לו שהן קרובות משפחה. אז שלמה אומר להם שנולד לי בן, יוסף כמובן, יוסף, נולד לי בן ואני אשמח שאולי מישהו מהמשפחה יצטרף לברית, ואבא של שלמה יגיע לברית של יוסף ויהיה הסנדק, יהיה הסנדק של הילד של יוסף, של הילד יקראו שלמה, על שמו של שלמה אפשטיין. זה קורה ממש בתוך בית ישראל, קצת אחרי הנקודה האדומה שם, בסדר? זה עוד לפני שעברנו את השטח, כן, אנחנו בתוך השטח, שטח ישראל, בתוך השכונות הישראליות העבריות. יתרו, כן, זיהו אותו, אבל בהתחלה לא ידעו מי זה. יודעים שהסיפור הזה, אולי דווקא זה שה... חגואל עדיין חי, הוא מספר את הסיפור, חשוב לו לספר את הסיפור. ואולי, זה לא סתם יצא ככה שהבלדה לחובש נכתבה בלי שם, נכון? אין שם שם לחובש, אין שם שם לפצוע. ובאמת, לצערנו, אנחנו יכולים ממש להלביש שמות. כי יוסף חגואל זה סיפור מייצג לסיפורי גבורה של כוחות רפואה שנכנסים לתוך האש, שמטפלים בפצועים תחת ירי. עמית מן מבארי, יחד איתה דוקטור דניאל לוי. עמית הייתה פרמדיקית, בת 22, היא יכלה להישאר בבית, היה לה, כן, עוד יכלה אפילו לברוח יחד עם בעלה שעזב את בארי ברגעים הראשונים, אבל היא בחרה להישאר, לא רק להישאר בממד, אלא גם לצאת החוצה לאש, לירי, לטפל בפצועים. היא מטפלת בפצועים שעות ארוכות בתוך המרפאה שם של בארי, ובסוף, כן, תוך, מגיעים אליה עוד פצועים ועוד אנשים, היא עוזרת ומטפלת ומעודדת, על בסוף המחבלים של החמאס מצליחים להגיע ופוגעים גם בדוקטור, בדניאל לוי, שציל בחייו ובמותו, וגם באותה פרמדיקית, עמית מן, בת 22, שנרצחה בתוך מילוי תפקידה. זה ה... הסיפורים האלה שמרכיבים את החיים שלנו כאן. אנחנו מכאן נמשיך לצאת, ליצות בעקבות הצנחנים. אנחנו חוזרים חזרה. אז מי שהוא ככה עוד מקדימה יכול להסתובב חזרה, לחזור לכביש ממנו באנו, ואנחנו נרד לכיוון שכונת בית אורות על הכביש פה הסמוך. נגד הנהר וקומן מרשרש אני כבר בא, אנה לא החובש, עלינו על מוקש,
צעק אז הפצוע אני כאן לצדך ענה לו החופש זה קורה בלילה שבין החמישי לשישי פה כבר ככה חצינו את הקו, חצינו את קו הגבול בין ישראל לירדן ברגעים אלה ממש עברנו לתוך השטח לתוך השטח הירדני כאן סמוך לנו אתם רואים את בית החולים אוגוסטה ויקטוריה שנבנה על ידי קתולים גרמנים וישמש כעמדה ירדנית, עמדות ירדניות אביב, מבוצרות היטב למקרה של התקפה ישראלית דודה של צ'ארס משהו אתה מתכוון לאוגוסטה זה אשתו של וילהלם וילהלם השני בסדר? זה הקיסר הגרמני ואנחנו עומדים כן, יחד עם הצנחנים בעקבות הצנחנים אמרנו, הזכרנו שהצנחנים פורצים בשתי נקודות פורצים יחד, סיפרנו עכשיו את הסיפור בעצם של גדוד 28 גדוד 28 זה הגדוד שיועד במקור מבחינתו של מוטה גור מוטה גור אומר לעצמו אם אנחנו יום אחד נגיע באמת ניכנס לעיר העתיקה אז גדוד 28 הוא זה שיפרוץ ולכן הוא משאיר את גדוד 28 האחרון הוא ייכנס ויגיע האחרון גם לנקודת הפריצה ולכן הוא יסבול מהכי הרבה פגיעות כי הוא נמצא בתוך השטח הישראלי עמוק והירדני מבחינתם זה דווקא הם מעדיפים את הארטילריה להכניס פנימה יותר ולא לראות על נקודת הפריצה עצמה ששם גם יש כוחות ירדני ולכן יש הרבה נפגעים בתוך השטח והרבה דווקא מהכוח הזה שנשמר זה הפתיקים של החטיבה שנשמרו שאולי אם ניכנס הם ייכנסו ראשונים לעיר הגע הם נפגעו, הרבה מהם נפגעו ואז זה הנקודה, דיברנו על הגדוד 28 וגדוד 71 שפורצים בגבעת התחמושת פורצים גדוד 66 גבעת התחמושת פורצים יש שם שתיים וחצי פלוגות שנלחמות ממש בתוך גבעת התחמושת ועוד פלוגה נוסף בפלוגות של גיורא אשכנזי שעוקפת את גבעת התחמושת ומתמקמת במקום חשוב ואסטרטגי בתוך שכונת שייח ג'ראח מקום שנקרא מלון אמבסדור מלון אמבסדור נקודה שגם איזשהו יעד בתוך השטח הירדני שאנחנו צריכים לחלוש להשתלט עליו מלון אמבסדור אגב ממש עומד מעל הנקודה עליה עברנו לפני כן בהתחלה איפה שהייתה התקרית של שיירת הדסה ושם הוא מתמקם מתוך כצעד הבא להגיע לחבור להר הצופים ובאמת משם יוצאים לכיוון שלנו רגע לפני שהם יוצאים, כשהם מגיעים, הם יושבים בתוך המלון אז גיורא אשכנזי, המפקד של הכוח שם, המפקד של פלוגת, אנחנו מדברים על פלוגת הצנחנים במילואים זה לא חבר'ה צעירים, אבל אחד מהחבר'ה פותח את הויטרינה, רואה שם איזה משהו נוצץ וגיורא אוסף את כל החבר'ה שלו, דופק על השולחן ואומר חבר'ה, אם אנחנו נתחיל להתעסק עם ביזה אז וכל אחד יתחיל אפילו לקחת איזשהו סיכה אחת למזכרת אנחנו כל אחד יחשוב על עצמו ואנחנו נאבד את הייעוד את התפקיד ובאמת החבר'ה שלו מניחים הוא אומר להם אתם רוצים אתם יכולים אולי רק אוכל לקחת משהו שהיה חסר להם אבל הם לא נוגעים בדברים ואחרי זה כשהם עוזבים את המלון הוא אפילו אומר להם כן לסדר את החדרים לפני שיוצאים שם במלון הוא היה איזה רגע של שקט אז הוא יושב וכותב מכתב לילדים שלו. החבר'ה רואים אותו יושב, כותב מכתב באותיות מרובעות בגדול. הם שואלים אותו מה זה, והוא מסביר שילדים, שלושה ילדים שגרים עכשיו מחכים לו בקיבוץ ניר דוד, שם הוא גדל בעצמו, הילד הגדול, הבוגר של הקיבוץ, הבכור של הקיבוץ, גיורא אשכנזי. ולצערנו, המכתב הזה יגיע אל הילדים שלו אחרי שגיורא אשכנזי נהרג. גיורא יוצא שם מהמלון, הם מסתערים לכיוון הר הצופים, הם שם מגיעים לכאן. כשהם יוצאים, רגע לפני שהם מתחילים לפרוץ, אז מספרים החיילים שלו, הוא עוצר ושואל אם יש למישהו תנ"ך. אולי הבחור דתי, בן קיבוץ, אם יש למישהו תנ"ך, ומישהו שולף תנ"ך ומקריא את הפסוקים של כהן משיח מלחמה, של היציאה לקרב.
כן, אתם שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה לאויביכם, אל תארצו ואל תיראו מפני. תודה. ובאמת הם יוצאים, מסתערים, מגיעים לנקודה הזאת, פחות או יותר, הם מגיעים מהכיוון, הם עושים ממש את הדרך שאנחנו עשינו, יוצאים מהכיוון של הר הצופים הישראלי, אחרי שהם חברו אלה שמה, ופורצים לכיוון הזה. כשמגיעים לנקודה הזאת, גיורא אשכנזי נופל. שאלה מאיפה הוא נפגע, אם זה אש שמגיעה מכיוון העמדות הירדניות על אוגוסטה ויקטוריה, במקביל אלינו מתקדם גדוד 71 שעולה את הכביש שעוד מעט אנחנו נחצה אותו, ואולי מירידות, עם השאלה הזאת אנחנו נשאר, אבל גיורא אשכנזי נופל כאן. והחבר'ה שלו מרגישים איך שכן, המפקד הנערץ הוא היחיד שנהרג במלחמת העצמאות על הר הצופים, על הר הזיתים, במלחמת ששת הימים, והוא, ואחריו רץ הקשר שלו, שזה חנן פורט. חנן פורט, שהרחוב היום שאנחנו נחצה אותו קרוי על שמו, חנן פורט מספר שכשהם מתקדמים ויושבים צופים אל העיר על הר הבית, אומר, אני, עין אחת בוכה ועין אחת צוחקת, ככה הוא מספר. מצד אחד אנחנו עוד רגע ניכנס לעיר העתיקה ונשחרר ונחזור לה, למקורותינו, מצד שני, המפקד הנערץ נפל כמה רגעים לפני. היחיד, החייל היחיד, כמדומני, שנפל בהר הזיתים במלחמת הר הזיתים. הר הזיתים והר הצופים זה שם, זה אותו מקום באמת. הר הצופים זה שם שקיבל נקודה אחת מחלק מהרכס של הר הזיתים. הר הזיתים זה רכס מאוד ארוך שמתחיל בחלקים הצפוניים של הר הצופים ומסתיים בסילואן, בכפר שילוח, 3 קילומטר, ובשלב מסוים היה מישהו שבחר לתת לנקודה שמה את השם הר הצופים, מטעמים שיווקיים, יש מה לומר, אבל בגדול כל הרכס כולו זה הר הזיתים, וגיורא אשכנזי היחיד שנהרג פה על הר הזיתים. וחנן פורט אומר, מספר שהוא, המקום הזה בו נופל המפקד שלו, היה שמור אצלו כפינה חמה בתחנה הזאת, ובשנות ה-80 מתגלגלים הדברים, והערבי שמחזיק את הנכס שנמצא פה מבחינו, המבנה שאתם רואים פה, מבנה שנבנה על ידי איזשהו שוודית אחת שחיה פה בימי המנדט, שאולי מיסיונרית, אולי עיתונאית, ישבה כאן בנקודה הזאת, היא נהרגה במלחמת העצמאות, ובטעות, כנראה בטעות, והערבי שמחזיק כאן את הנכס בשנות ה-80, מוכר אותו יחד עם עוד שטחים מסביב לארווין מוסקוביץ', שבהתחלה יש דיון מה לעשות עם זה, אבל חנן פורט מבקש להקים בנקודה, בנכס הזה, במבנה הזה, ישיבת בית אורות, לזכרו של גיורא אשכנזי. וגיורא אשכנזי שבאמת כינס בתוכו, מצד אחד מדובר על לוחם דגול, אז נפש, מוכשר מאוד ומפותח, מספרים שהוא הצליח, זכה בכל מיני תחרויות ספורט, היה אלוף ישראל בשחייה, ויחד עם זה גם עדין ורח כקנה, היה גר שם בניר דוד, מכירים את המתח שיש בין ניר דוד לבין בית שען, אבל הוא ידע ליצור קשרים עם החברים מהמעברה מבית שען, וכן, וידע לגשר על הפערים האלה, וגם פה במידה מסוימת מוקמת ישיבה לזכרו של בן הקיבוץ, ואשתו של גיורא אשכנזי מגיעה כאן לחנוכת הישיבה, והוא מבקשים ממנה לעשות דברים. אז היא מספרת שגיורא נולד כאן בהר הצופים, נולד לפני מלחמת העצמאות בבית החולים בהדסה בהר הצופים, הוא נולד פה בהר הצופים ונהרג בהר הצופים. מי יודע, אולי יום יבוא ואחד מילדיו יגיע כאן לישיבה, אחד מצאצאיו. באמת באופן שכזה, אחת מבנותיו עוברת איזשהו תהליך, מתחתנת עם בחור דתי מקיבוץ שלוחות,
והנכד יגיע לכאן לישיבה ויגיד קדיש על על גיורא. אז זה המקום שאנחנו עוברים בו עכשיו, ואנחנו עכשיו נחצה, נעבור ליד הישיבה. יום הישיבה יש בה פה שתי המקום עבר כל מיני תהליכים ובירורים. היום יש כאן שתי מוסדות, יש כאן כולל שעוסק בתורת המדינה, עוסקים בסוגיות ששייכות למרחב הציבורי הכללי, ויש כאן גם ישיבה לבוגרי צבא של הרב חן חלמיש. אז זה היום מה שקורה כאן מבחינת המוסדות הלימודיים, וזה המבנה הזה, כן, שמתחתיו גם יש מקומות אכסניה, אני לא יודע אם משתמשים בהם היום. ובשנים האחרונות, בערך לפני 8 שנים, אני זוכר נכון, נחנכו כאן בתי השכונה החדשים, שעכשיו נעבור לידה, שכונה שגרים בה היום פה בסמוך ל... אתם לא מרגישים את זה, אנחנו נמצאים בצד השקט של השכונה, והצד השני זה שכונה, זה הטור, השכונת הטור. אז זה 30, כ-30 משפחות שגרות כאן בבית אורות, ביניהם הרב דוב ליאור גר כאן גם בשכונה. אנחנו נחצה את השכונה ונתקדם אל שביל שחוצה טיילת הר הזיתים, שתוביל אותנו להמשך הסיור. דוב ליאור זה הרב של בן גביר? זה יכול להיות, אפשר להניח. יש אנשים אז שמעו אותי עד עכשיו. עכשיו שומעים. אוקיי. אנחנו חוצים עכשיו משמאלנו בתי השכונה, שכונת בית אורות. זה הבתים הקבועים שנבנו, נחנכו לפני כ-8-10 שנים. יש מעל עוד מספר קרבים, שבסך הכל זה כ-30 משפחות שגרות כאן, וזה מצטרף לעוד כמה שכונות ישראליות יהודיות שגרות, שיש פה על הרכס. בהמשך, אם הייתם ממשיכים עם הכביש הראשי של הטור, שאנחנו עוד רגע נראה את הקצה שלו. כן. אז נרכז את נחצה. כן. משמאלנו זה... שוב, אני חוזר, אז פה שמאלה, השמאל שלכם זה השכונה, שכונת בית אורות. בהמשך, דרומית לנו, אם היינו, כן, עם הכיוון התנועה שלנו ממשיכים מעלה, אז היינו נתקלים בעוד דגל ישראל מאוד גדול, שנמצא ממש בראש הרכס, זה נקרא בית החושן, שם גרים גם, זה שתי מבנים, 2.5 מבנים שגרים בהם יהודיות. אנחנו אולי נראה את זה כשנמשיך, נראה דגל מאוד גדול, זה ממש עוד דרומית לנו, כן, קצת לפני המלון, יש שם 10 משפחות, מי שרוצה, אני יודע שיש שם מחפשים דיירים, מי שמחפש הרפתקה, ובהמשך, בצד השני, מעבר לבית הקברות, שכונת הטור, ועל המבנה המקום נקרא בית החושן, זה שייך לעמותת אלעד. מי שמחזיק את המקום זה עמותת אלעד, יש שם גם איזושהי נקודת תצפית משמעותית למעלה, ועוד שכונה שנמצאת כבר בקצה של הר הזיתים, כבר מהצד השני של בית הקברות, זה שכונה שנקראת מעלה הזיתים, שכונה שכבר זה כבר שכונה גדולה יותר, אני חושב שיש שם עשרות רבות של משפחות, שזה סוג של, כן, הכל סגור שם, המבנה תחום וסגור. כן. ואז, ובהמשך, בתוך סילואן יש גם משהו כמו 40 ומשהו משפחות יהודיות שחיות בסילואן. זה כל מה שקורה כאן על הרכס מאיתנו ודרומה. איפה אנחנו עכשיו? כן, זה שתי שכונות שנבנו פה ובמעלה הזיתים, וכל השאר זה שכונות בתים שנרכשו. מה השאלה? המיקום שלנו עכשיו יחסית לבית המקדש, איפה אנחנו עכשיו? שמה. הבתים האלה מסתירים לך כרגע את הר הבית, עוד רגע אתה תראה אותו מחדש. מה זה הבתים האלה הערבית כאן? אנחנו נמצאים בשכונת הטור, יש לנו אישור? תוניק אזרחי. הוא מאשר לנו גם להיכנס דרך שהרויות. באמת, שאלתי אותו, הוא אמר לי, אם תיאמתם, אתם יכולים להיכנס. זה יום ירושלים. נכון, לא נראה לי שיש מקום על הרכס שמתאים לדקלם פה את השיר. אתם יודעים שאביגדור המאירי, כשהוא כותב את השיר הזה, הוא כותב אותו עם עוד שתי בתים שיורם גאון לא הכניס לשיר המוכר.
אתם יודעים, אולי נזכיר, אני אצוטט אחד מהבתים, אצוטט, אחד מהבתים שלא מופיע בשיר, נראה לי ככה מתאים לימים שלנו היום. בלב בוטח, נעשה את המנגינה, בוא ננסה. בלב בוטח באתי הלום, אקים אריסותייך, אך איך אבנית בית מקדשך, ואין שלום בין בנייך. ספרדים, אשכנזים, תימנים, פלאשים, אורפלים וגורג'ים וחרדים וחופשיים, ירושלים, ירושלים, לא זאת חזיתי בחלום, ירושלים, ירושלים, בין בנייך אשרינה שלום. אז כמה שזה מתאים, נראה לי שמכיתה ג' מהמסיבת סיום כיתה ג' לא שרתי מול קהל, עכשיו הבנתם למה. אז אנחנו באמת נמצאים על הרכס שצופה לעיר העתיקה, כמו שמוטה גור ייתן לו עוד רגעים מספר, ייתן את השם למקום הזה. ואתם ממש רואים כאן את ירושלים פרוסה ולפנינו את העיר העתיקה, את הר הבית עומד. כן, אנחנו יכולים אולי להגיד, כמה, אולי נזכיר כמה אנשים שעומדים כאן על המקום הזה ורואים את ההר מנגד. מישהו הזכיר בדרך לכאן את דוד המלך שעוזב את ירושלים, אז הוא עומד על הר הזיתים וצופה לירושלים רגע לפני שהוא אומר שלום ואומר מי ייתן ואחזור. ואחרי זה, בסוף ימי בית שני, ירושלים בנויה לתלפיות, וכאן במקום הזה עומד ממש בנקודה הזאת. מעלינו זה וירי גלילי, ומזהים באזור הזה את האזור שמתמקם המחנה הליגיון של הליגיון הרומי. ואספסיאנוס, המפקד של הצבא הרומי, עומד על הר הצופים וסוגר על ירושלים, בונה דייק סביב העיר, כבר אי אפשר לצאת ולבוא, וכאן עומד מחנה הליגיון שלו, מכאן הוא אוסף מודיעין, אתם רואים את ירושלים, כמה היא פרוסה לפניכם. ואותו מפקד של הצבא, עוד לפני שהוא היה קיסר, אספסיאנוס מסתכל פנימה ומזהם, מגלה מה היהודים עכשיו עושים. אנחנו נמצאים רגע לפני החורבן, מה היהודים אמורים לעשות? להתכונן למלחמה, לארגן ציוד, מזון ותחמושת. על מה היהודים בפועל עושים? היהודים הולכים מכות. אלה הורגים את מחסני, את הכהן הגדול, שורפים את מחסני המזון, אלה רוצחים את ראש הסנהדרין, ואומרים לו, פקדי הצבא שלו, יאללה הודרו, בואו ניכנס, נגמור אותם, זה הזמן. ואומר להם אספסיאנוס, תקשיבו טוב, אני מצטט את אספסיאנוס, כדאי לכולנו להכיר את זה בעל פה. אומר אספסיאנוס, בעוד אויבינו הורגים, מי זה אויבינו? היהודים, בעוד אויבינו הורגים איש את אחיו, ובמו ידיהם מביאים עליהם את הרעה שבחולות מלחמת אחים, עלינו לשבת בצד כצופים במחזה, ולא להתגרות באנשים אשר בטירופם שהולכים יד איש באחיו. זה יודעים שגם... זה סינואר וזה נסראללה, גם נסראללה אמר כמעט במילים אלה, תנו להם, הם עושים את העבודה יותר טוב מאיתנו. אז אנחנו צריכים, כן, להזכיר לעצמנו את הסכנה שבדבר, ואת הצו הגדול הזה שאותם אנשים שפרסו לנו פה דרך, אותם לוחמים וגיבורים, מחייבים אותנו לשמור על כוחנו, על כוחנו שבאחדותנו. המחנה הליגיון שלו יושב ממש בראש רכס הר הצופים, אנחנו נמצאים מאוד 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 צמוד, אחד מהליגיונות, הוא היה שם, היה כאן שלוש ליגיונות שהגיעו, אז אחד מהם ישב כאן. אני לא זוכר. אנחנו נמצאים על הרכס של הר הזיתים, שיא הגובה של הר הזיתים, שבפעמים, אמרתי כבר, לפעמים קוראים לזה הר הצופים, לפעמים קוראים לזה הר הזיתים. הרכס כולו, אם תרצו להיות מדויקים וקרובים, אז כולו הר הזיתים. שיא הגובה שלו 222, גובה, 822 מעל פני הים, ואנחנו נמצאים מאוד מאוד קרוב לשיא הגובה, ובאזור הזה צופים על ירושלים. ממש מולנו אנחנו רואים את שער האריות, אתם רואים את הכביש שעולה לכיוון שער האריות. לא, אנחנו נגיע לאט לאט. אני רוצה, יכול להיות שחלקכם העץ יסתיר, אבל תוכלו לראות כאן את הצומת המרומזרת שם, מי שמזהה, מי שלא, לא נורא, אבל מי שיש לו עין חדה יוכל לראות מעל הצומת את מוזיאון רוקפלר.
נהדר, מוזיאון רוקפלר, מוזיאון שמכנס בתוכו את העתיקות שנמצאו בתקופת המנדט בארץ ישראל. חשוב, והיום מתוך חשש מתחילים להעתיק את הדברים שבתוכו, את האוצרות שבתוכו, לתוך למחסנים אחרים של רשות העתיקות. על זה היה המוזיאון שהבריטים בנו בשביל שנוכל לצפות בעתיקות שנמצאו, והם נשמרו שם, אותם עתיקות, מגילות, קומראן והרבה דברים אחרים, גם באותן 19 שנה. וכמובן שיהודים לא יכלו להגיע לשם, אבל הם נשמרו שם, וכשאנחנו משחררים את המקום הזה, אז נופלים כשלל חשוב ומשמעותי גם כל האוצרות הארכיאולוגיים שהיו מכונסים בתוכו. מוזיאון רוקפלר הוא נקודה אסטרטגית חשובה ומשמעותית בדרך לכיבוש ירושלים. מוטה גור, אחד מהנקודות יעד חשובות בדרך, זה מוזיאון רוקפלר. למה? אתם רואים אותו, הוא שולט וחולש גם על האזור של נחל קדרון, גם על הצומת, וגם צמוד מאוד לחומות העיר העתיקה, וממנו השאיפה לעלות להר הצופים. למה להר הצופים? לאן אנחנו הצנחנים צריכים להגיע בסוף? בסוף הם צריכים להגיע ליעד הראשון, המשימה הראשונה שהם מקבלים, בהמשך זה קצת משתנה עם הזמן, זה לא להר הבית, הר הבית הוא לא... המטרה היא להגיע בסוף להר הצופים, זוכים, אנחנו מאוד מאוד חוששים. עוזי נרקיס, עוזי נרקיס, המפקד של פיקוד מרכז במלחמת ששת הימים, הוא גם מפקד בירושלים במלחמת העצמאות, הוא זוכר חזק מאוד את החוויה הזאת של... שיירת הדסה, והוא חושש, החשש הגדול הוא שמה שעשו הערבים ב-48 יחזרו ויעשו הירדנים ב-67 ויפרצו לתוך אותה מובלעת ויש בתוכה 120 חיילים. וההוראה הראשונה שמקבל מוטה גור זה קודם כל לחבור להר הצופים. אז אנחנו עוברים להר הצופים משתי הנקודות, גם סיפרנו את הגדוד 66 שמגיע מכיוון צפון מערב ומגיע מאזור גבעת התחמושת. גבעת התחמושת סך הכל זה האזור של האנטנה המוארת עם הנקודה האדומה שם באמצע השמיים, פחות או יותר זה האזור של גבעת התחמושת. וכוח נוסף, שתי גדודים נוספים מגיעים למוזיאון רוקפלר, וממנו הם אמורים לרדת בכביש שיורד, מי שמזהה פה, יש רכבים שיורדים עכשיו, חוצים את הצומת ויורדים לכיוון הכביש הזה. הכביש הזה יורד לנחל קדרון ועולה ציר בן עדיה, כביש בן עדיה הוא נקרא. הציר הזה יעלה, אנחנו חצינו את הציר הזה כשיצאנו מבית אורות, חצינו כביש בעזרת המשטרה, תודה רבה, ועברנו לאזור שלנו עכשיו. אז זה הכביש ואליו הם צריכים להגיע. החבר'ה מגיעים לכאן, מתחילים, כן, אותם צנחנים שמגיעים למוזיאון רוקפלר. אחד מהאנשים האלה שנלחם כאן בתוך המוזיאון זה בחור שקוראים לו נתן שכטר. נתן שכטר בתקופת ההמתנה לא נמצא בארץ. אתם יודעים שתקופת ההמתנה, התקופה הזאת, שלושת השבועות של לפני מלחמת ששת הימים, חשש מאוד גדול בארץ, באמת מתח מאוד גדול. הבדיחה, לא יודע איך לקרוא לזה, אמרה האחרון שיוצא שיחווה את האור, כן, מי שעוזב את נמל התעופה יעזוב ויחווה את האור לפני, ובאמת פחד מאוד גדול. אתם יודעים שכמו היום קצת, אז גם מנהיגי מדינות ערב מכריזים על השמדת ישראל בראש גלי, לא מסתירים את זה, נאצר וחבריו וכל מנהיגי מדינות ערב עולים לנאצר ושולחים לו משלחות ותומכים בו, והוא עולה, ניסה על גלי העדה של כל העולם הערבי. הוא רואה בעצמו סלח הדין של הדור ושמי שהולך לשחרר את הכיבוש הציוני, ואתם יודעים שהוא זוכה לתמיכה מכל העולם ואף אחד לא מגנה. פייסל מלך ערב הסעודית מודיע בתקשורת, לא באיזה בשושו, בתקשורת הבריטית, הוא אומר מי שממדינות המערב יתמוך בישראל יקבל חרם בנפט. ואנחנו יודעים אבא אבן יוצא למסעות ברחבי העולם, עובר, פוגש את צ'ארל דה גול שמתחיל את נכון, שצ'ארל דה גול שפוגש אותו, אומר לו משפט, מתחיל את הפגישה ומסיים את הפגישה באותו משפט,
נת פלטפה לגר, אני מקווה שאני אומר את זה נכון. אל תצאו למלחמה. לא, גם האמריקאים וגם הצרפתים משים את משלוחות, את המשלוח של התחמושת שהם שהתחייבו ושילמנו עליהם, לא תרומה ולא, ובאמת זה התחושות של הימים שלפני מלחמת ששת הימים. אבל לא רק שאף אחד לא מכבה את האור ואף אחד לא יוצא, אלא ההפך, אנשים, אף אחד לא בורח מהארץ, התנועה היא הפוכה. נתן שכטר, הוא לומד רפואה בבולוניה, מאוד חשוב לו הלימודים בישיבה, סליחה, באוניברסיטה, אבל הוא גם חשוב לו להגיע סליחה, לא יודע למה התבלבל לי, אבל הוא חשוב לו להגיע, לחזור ללמוד בו, להיות חלק מהמלחמה, והוא במאמץ מאוד גדול עולה על מטוס ועולה חזרה לארץ. וזו תופעה מאוד מעניינת, כי בכל מקום אחר בעולם, כשיש סכנה, מה אנשים עושים? הם בורחים, ופה זה בדיוק ההפך. יש סכנה, אז אנשים, התנועה היא הפוכה, אנשים מטוסים ואנשים יש תנועה פנימה. זה נכון גם אז, אנחנו נכון ב-67 ובמלחמת יום כיפור, וגם היום אנחנו מכירים שמות של חיילים שהיו רחוקים מהחזית. מי ששמע על נצר סימחי שהיה בירח דבש עם אשתו בתאילנד, מחפש ומתאמץ כדי לחזור לחיילים שלו, המפקד בשריון, עולה על המטוס. יש נריה זיסק שגם כן נמצא בטיול, מספרים שהוא לא מוצא מקום במטוס, הוא יושב בתא טייס ועולה ונלחם ונופלים, שניהם נופלים בקרבות בעזה. אנשים שלא קראו, לא קראו להם יודעים ונרתמים ויוצאים למשימה. בשמחת תורה מספרים על תנועה, לא הייתי, לא ראיתי, אבל על הכבישים לדרום מלאים בתנועה של אנשים עם מדים ובלי מדים, תחמושת צבאית או נשק אזרחי, יוצאים לכיוון. אפשר להזכיר את ישי ונועם צלוטני ואת קלמנזון, משפחת קלמנזון, שמתארגנים ויוצאים, נכנסים לתוך התופת, לתוך האש. באמת, זה הסיפור, זה האנשים האלה, כן, ששמים נפשיהם בכפם, וגם נתן שכטר. נתן שכטר, עוד בשלבים הראשונים, לפני שמגיעים למוזיאון רוקפלר, יש לנו שם קרב מאוד קשה, בדרך, בכל מה שנקרא שכונת המושבה האמריקאית, הרחובות שמובילים למוזיאון רוקפלר, יש קרבות מאוד קשים, כל סמטה, כל בית, עמדות ירדניות, הירדנים מבצרים את כל העמדות גם בתוך השטח, עמוק בתוך השטח הירדני, ובסוף, בשלב מסוים, מגיעים הצנחלים למלון שנקרא מלון ריבולי. זה מבנה אחד צמוד למוזיאון רוקפלר. מגיעים למוזיאון ריבולי, ויש שם רגע אחד שהם קצת נרגעים, שומעים קצת מים מהבר, נמצאים תחת אש תופת, גם מהחומות של העיר העתיקה, ושם הם מוצאים את עצמם במקום קצת מוגן, ואחרי כמה רגעים פתאום הם מוצאים, אנחנו כבר נמצאים ביום השני למלחמה. כבר בצהריים של היום השני למלחמה, והם מוצאים את עצמם, הם פתאום מזהים שתי אוטובוסים מלאים בחיילים, מגיעים ממש לפתח של המוזיאון, של בית של המלון, מלון ריבולי, ויוצא, ובשלב הראשון הם לא יודעים מה זה, הם מפחדים שזה ירדנים, קולטים שזה אוטובוסים של חברת המקשר, ישראלים. מיד מסמנים להם לרוץ פנימה לתוך השטח. הירדנים בעצמם גם לא כל כך מבינים מה קורה, ורק אחרי שהם כולם מצליחים לברוח פנימה לתוך המלון, מתברר שזה כנראה היו חבר'ה מהפלוגת המסייעת, החבר'ה של הארטילריה, שכבר לא צריך אותם, החלקים היותר אחוריים, אז הם מתקדמים. רק אחרי שהם נכנסים פנימה, הירדנים מבינים מה קורה ויורים עליהם, אבל אף אחד לא נפגע. שם מסוים צועקים, יש פצועים בתוך האוטובוסים. ומשהו שכנראה לא היה נכון, אבל בחור בשם חיים רוסק נכנס פנימה, רץ לתוך האוטובוס, מחפש שם הפצועים, לא מוצא אף אחד, חוזר חזרה, הוא ועוד לוחם נוסף. ובפתח של המלון הוא נופל מצרור יריות של הירדנים שיורים עליהם מכיוון החומה של העיר העתיקה. חיים רוסק
שרד את השואה, אבא שלו נהרג בתור חייל בצבא הרוסי בתחילת מבצע ברברוסה. אמא שלו והאחיות שלו לא מצליחות לשרוד ומתות במצור על סטלינגרד, והוא מצליח ועובר מבית יתומים ומגיע לבדו לארץ ישראל, מתיישב ליד קרובי משפחה, חי עם קרובי משפחה באביגיל, באביחיל, סליחה, ובשרון, ונופל כאן. הוא בהתחלה נקבר, כל החללים שנפלו בירושלים נקברו קבורה זמנית בהר הרצל, וכששואלים את אשתו איפה לקבור אותו, אז היא אומרת ש חיים חלם על ירושלים ואהב את ירושלים ונפל בין חומותיה, וכאן תהיה מנוחתו לעד. וחיים נקבר בירושלים, חיים רוסק, שהשאיר אחריו אישה ערה שנפל כאן ממש סמוך לחומות של העיר העתיקה. מי שמטפל בחיים רוסק זה אותו נתן שכטר, ומטפל פה בפצועים הרגש, לא מצליח לשמור את חיים, אבל שאר הפצועים. וכשמגיעים למוזיאון רוקפלר, מתקדמים כמה שעות אחרי זה למוזיאון רוקפלר, אש מאוד כבדה נפתחת עליהם בגבון של החומות של העיר העתיקה. נתן מפנה פצועים לתוך השטח, מטפל באנשים, וכמו שאמרנו, הוא מגיע לארץ, הוא אפילו לא עובר בבית שלו, הוא לא עובר, ההורים שלו לא יודעים שהוא חזר. ההורים שלו יודעים שהוא חזר רק אחרי שקצין העיר מודיע להם שנתן שכטר נפל כאן בתוך מוזיאון רוקפלר מפגז טועה שפגע בו. אז יחד איתו עוד לוחמים נוספים שנופלים בתוך המוזיאון, מוזיאון רוקפלר. ובאמת החבר'ה שנמצאים שם בתוך המוזיאון מאוד מאוד קשה, הם צמודים מאוד לחומות של העיר העתיקה, וכל אותו הלילה הפגזה מאוד קשה, אש מאוד כבדה שניתחת אליהם לכיוון המוזיאון. בשלב הזה מצטרף לסיפור הרב גורן, הרב גורן שהיה בסיני עד עכשיו, שומע על מה שקורה בירושלים, מגלה שפרצנו לתוך השטח הירדני, והוא עוזב את סיני ועולה כן, מהר לירושלים ומצטרף לצנחנים כאן בתוך המוזיאון. ושם כן, מספרים שיש דין ודברים בין מוטה גור לרב גורן. הרב גורן אומר למוטה גור, אתה צריך להיכנס לעיר העתיקה. בשלב הזה אין עדיין הוראות, אין עדיין לא הגיעה ההוראה, הפקודה לכבוש את העיר העתיקה. בשלב הזה אנחנו מנסים לחתר את העיר העתיקה, לחבור להר הסופים ולהשתלט על הרכס. עדיין אין פקודה להיכנס לתוך העיר העתיקה. ואומר הרב גורן, ההיסטוריה היהודית מצווה עליך להיכנס לעיר העתיקה. אומר מוטה גור, ההיסטוריה היהודית, אני מקבל תעצומות נפש, אני מקבל השראה, אבל פקודות אני מקבל מהממשלה, ואין הוראה כרגע ממשלה להיכנס. הרב גורן אומר לו, ההיסטוריה היהודית לא תסלח למפקד שעומד בשערי העיר העתיקה ולא נכנס. ואם אתה צריך פקודה, אז אני אלוף בצה"ל, אני אומר לך להיכנס. מוטה גור, מחכה לפקודה שעוד מעט תגיע. אנחנו עכשיו נרד לכאן לגן שנקרא גן אור סוני, גן מתחם של כנסייה, של מנזר שנקרא אבירי גלילי, מתחם נוצרי. תמיד רואים את זה משנה. מפה, האמת שזה, אין כאן איזה מבנה דומיננטי בתוך השטח הזה. והוא די, לא מזה, לא רואה, אתה בעיקר רואה את הכנסייה הרוסית, וזה קצת יותר אנחנו נגיע לזה, אל תדאג. אנחנו נגיע לזה. אנחנו כרגע בשלב הזה נמצאים לפנות ערב של היום השני למלחמה, אור לכפחת יער. נמצאים כרגע בתוך מוזיאון רוקפלר. היעד זה להגיע להר הצופים, הפקודה של המוטו זה להגיע להר הצופים, ואנחנו רוצים לחצות את הכביש שעוד אפשר לראות מכוניות שיורדות אותו, לרדת דרך הכביש הזה ולעלות למוזיאון. על זה נספר אחרי שנחצה עכשיו את הגן, גן שנקרא גן אורסונייד, שמונים איזה כנסייה באמריקה שביקשה לבנות כאן איזה כנסייה, ולא קיבלו את האישור הזה, אבל הם קיבלו אישור לבנות גן. אנחנו נעבור דרך הגן הזה, אין כנסייה, אין כנסייה, אין מבנה של כנסייה,
ליד בית אורות יש אוניברסיטה. יש אוניברסיטה, הם לא בונו כנסייה, אבל יש להם מתחם, שתי מתמחים, מתחמים שהם... גן אורסון אייד, זה המנהיג שלהם, זה החוזה, האב הכנסייה. אנחנו יורדים, בואו נרד, יש כאן קטע קטן שהוא קצת תלול, לאט לאט נרד את זה, ניכנס לתוך הגן. אנחנו נמצאים עם הצנחנים במוזיאון רוקפלר, מוטה גור צריך לחבור להר הצופים, להגיע למובלט. ומוטה גור אוסף את החיילים שלו, מנסה לצאת לתצפית, אבל האש צפופה, סכנת חיים בחוץ, ולכן הוא נותן את התדריך מבפנים. והחיילים לא רואים כל כך על מה מדובר. אוסף את המפקדים, אומר למי שמוביל את הכוח. מי שמוביל, יוביל עכשיו מעכשיו את הכוח, זה בחור שקוראים לו... רגע, אני אענה פה ל... כן, איילה? משהו חשוב. על נחל גדרון. נחל גדרון זה הגבול של ירושלים במשך הרבה מאוד שנים. יודעים שכששלמה רוצה להגיד לשימי בן גרה, נותן עונש לשימי בן גרה, הזכרנו את דוד בורח מירושלים, אז אחד מהנקודות שם זה שימי בן גרה שמחפר וזורק אבנים על דוד, מקבל על זה עונש, אסור לו לצאת מירושלים. שלמה אומר לו, והיה כי תצא ועברת את נחל גדרון, ידוע תדע כי מות תמות. מאז ומעולם נחל גדרון הגבול של ירושלים, גם טבעית, למה? כי אנחנו נמצאים בהר הזיתים, והר הזיתים זה אבן, סוג מסלה שנקרא קרטון, ושם נחל גדרון מפריד בינינו לבין הגיר שנמצא בצד השני, וקרטון הוא טוב לקבורה וטוב לחציבה, הוא פחות טוב לחקלאות ולגור באזור הזה, טוב למות פה. ולכן הר הזיתים תמיד יהיה, כמו שיחזקאל אומר, הר אשר מקדם לעיר, הוא תמיד יישאר מקדם לעיר, תמיד יישאר ממזרח לירושלים, ירושלים, מאז ומעולם מתקדמת לכיוון דרום, פחות, לכיוון צפון, יותר, לכיוון מערב, הרבה, אבל את הרכס פה היא תשאיר, ורק בשנים, במאות שנים האחרונות, יש כאן יותר התיישבות ומגורים, וזה בעקבות, אבל היא הייתה קרובה, נכון, למדבר, ומכאן זה התחנה שלנו בדרך למדבר, אז זה נחל קדרון, הגבול הטבעי של ירושלים, שחוצץ בינינו לבין הר המוריה שנמצא, הרכס שנמצא מולנו. איפה מתחיל הנחל? הקדרון מתחיל בשכונת בית ישראל, זה היובלים הראשונים של זה, הוא נכנס לכיוון ואדי ג'וז, ואדי ג'וז זה יובל של הקדרון, וזה אחד היובלים, וממשיך לכיוון שלנו, בסוף נשפך לים המלח, ואוסף איתו גם הרבה ממה שירושלים מייצרת. אז זהו, אנחנו עם ה... למה האחרונים תמיד בסוף? עוזרים למוטה גור, לצנחנים שנמצאים במוזיאון רוקפלר. מוטה גור אוסף, רוצה לתת פקודה, בשלב הזה יש איתו, יחד איתו, טנקים של פלוגת הטנקים הסודית של ירושלים, של חטיבה ירושלמית. אתם יודעים שכשאני אומר טנקים וירושלים, זה ממש צריך להקפיץ לכם איזה סימן שאלה מאוד גדול. אסור להחזיק טנקים בירושלים. ירושלים, לפי ההסכמים בין הירדנים לבין ישראל בסוף מלחמת ששת העצמאות, הסכמי שביתת הנשק, אסור להחזיק לא בצד הישראלי ולא בצד הירדני מקוטר מסוים של תותח, אסור להחזיק בכלל, זה כמובן שטנקים, אבל בגלל שירושלים נמצאת בקצהו של כן של פרוסדור, של מסדרון צר, ושברגע אחד הירדנים יכולים לוותר ולהפריד את ירושלים מהשפלה, אנחנו בחשש מאוד גדול, ולכן בניגוד להסכמים אנחנו מסתירים כאן בירושלים את הפלוגה, פלוגת הטנקים הירושלמית. המפקדת פלוגה זה בחור שקוראים לו אהרון קמרה, שהוא מארגן את הצוותים. מדובר על 100 אנשים בירושלים ששומרים על סוד שאף אחד לא ידע עליו.
יש 12 טנקים בערך, הוא קצת יותר, לקראת המלחמה הם יקבלו עוד, בסך הכל 18 טנקים. 18 טנקים שהם נמצאים חלקם בסטף, חלקם, זו אותה פלוגה, חלקם בסטף וחלקם במחנה שנלר. יש סיפור על אחד מהמפקדים שמניע את הטנק, ומי שמכיר טנקים צריך לטפל בהם מדי פעם, מניע את הטנק ובתוך ה... קרוונים שמסתירים אותם במחנה שנלר, וכנראה לא היה שם איזה, היה מיש, הרבה אשן שיוצא מה... והם נחנקים, שתי חיילים שנחנקים ומתעוררים בבית החולים, שואלים אותם מה קרה, אמרו, היה איזה פיצוץ של גנרטור, הם יודעים שזה סוד ואסור שאף אחד ידע מזה, באמת זה נשמר בסוד עד למלחמה. במלחמה, רגע, החטיבה, הפלוגה הזאת יושבת בחלק יושבים ברוק, בסטף, וחלק יושבים בשנלר. בסטף הם יושבים שם ומחכים לפקודה, להוראה, והמפקד, ברח לי עכשיו השם, אמרתי הרגע, קמרה, מספר שהוא שומע את ההפגזות ואת מה שמתרחש בירושלים, אז הוא מתלבט מאוד אם לצאת, הוא מחכה לפקודה מפקד החטיבה, אמיתי, אליעזר אמיתי, לצאת לכיוון ירושלים, וההוראה לא ניתנת, אבל הוא רואה שהמלחמה והוא לא מצליח ליצור קשר, אז הוא ביום הראשון, בשעות הבוקר של היום הראשון, עולה עם הטנקים שלו לירושלים. ברגע שהוא מגיע סמוך למגרש הרוסים, הוא מגלה שיש ניסיונות להפסקת אש, והוא מבין שהוא עכשיו הולך להיכנס לכלא. הוא מתאר שהוא מרגיש איך שערי הכלא נסגרים עליו, והוא עולה למשפט, והוא חשף עכשיו בעצם סוד צבאי. מעבר לעניין האישי, הוא גם פגע בביטחונה של ירושלים, והוא בלחץ מאוד גדול, ואותו רגע עולה מולו אליעזר אמיתי, שואל אותו איפה אתה נמצא, איפה אתה זה, מתחילה מלחמה, ובאמת הוא שולח את הטנקים שלו, חלק השתתפו בקרבות בדרום העיר יחד עם חטיבה ירושלמית, וחלק שלחו יחד עם מוטה גור. מוטה גור בהתחלה לא יודע להשתמש בטנקים, ורק בשלבים האחרונים שלה להפעיל אותם כמו שצריך, ולקראת, בשלבים המאוחרים יותר, הוא יבין שהטנקים זה כוח חלוץ משמעותי ודרמטי, וכאן, במוזיאון, הוא ישלח את הטנקים שהם יפרצו בהתחלה. ומי שמוביל, המפקד, זה מפקד הפלוגה, בחור שקוראים לו, סגן מפקד הפלוגה, אבל כאן הוא כבר קבל את הכוח של הפלוגה שנמצא בחלק הזה, ורפי ישעיה מוביל את הפלוגת הטנקים בנקודה הזאת. הוא הראשון, מאחוריו יש שלושה או ארבעה טנקים שהם מתקדמים, הם אמורים לרדת. ככה מוטה גור אומר להם, בעל פה, לא רואים את השטח. לרדת מהמוזיאון, המוזיאון עכשיו הענן ממש יושב עליו, אתם רואים שם המנורה, שם המוזיאון, בסדר? הענן מסתיר לנו. מי שרואה, משמאל הענן אפשר לראות את החלונו של המוזיאון. ונמצאים שם, אתה אמור לרדת מהמוזיאון לכיוון הצומת, בצומת אתם לוקחים קצת שמאלה, ויורדים לכביש הזה, היום יש שם תחנת דלק, יורדים את הכביש, עולים לכיוון אוגוסטה ויקטוריה. רפי שהיה אומר, בסדר, הבנתי, הוא לא רואה את השטח, ויוצא לדרך, אחריו הטנקים, אחרי הטנקים, הסיירת של הצנחנים, שיורדים, מיכה קפוסטה וכל הגיבורי ה-101, נמצאים בסדרה של טנקים ואחרי זה ג'יפים, הכוחות הטובים ביותר של צה"ל נמצאים כאן בקרב הזה, והם יורדים. כשרפי שהיה מספר שהוא נכנס לתוך בלימה שחורה, הוא לא רואה שום דבר, חושך מוחלט, אנחנו נמצאים באור לכ"ח אייר, סוף החודש, לא רואים שום דבר, הוא יורד וממשיך, הוא אומר שמשלב מסוים הוא מרגיש שהטנק לוקח מאליו שמאלה. הוא מרגיש, אוקיי, בסדר, אני בדרך, לבינתיים גם שקט מוחלט, אין ירי, אין הפגזה, וכשהם יורדים, בעצם בסוף הוא טועה, ובמקום לפנות שמאלה ולרדת לכיוון ציר בנדיה שהזכרנו והצבענו עליו בדרך, הוא ממשיך עם הכביש שאתם רואים כאן עכשיו עם כל המכוניות שמסמנות לנו את הכביש, אתם רואים כל האורות שמכוונים לכיוון שלנו, זה הכביש הזה דרך... יריחו, באותם ימים קראו לזה, היום ציר האופל, והוא מתקדם הלאה,
עוברת העלייה לכיוון שער העריות. אתם רואים, האוטובוס בדיוק עכשיו עומד סמוך לעלייה לכיוון שער העריות. הוא עובר את זה ומגיע ועד לגשר, בינינו, בין הר הזיתים, בין העיר העתיקה, יש גשר שממש על הוואדי פה למטה. איפה שבעצם הכביש נעלם, שם זה הגשר. והוא מגיע לגשר, בנקודה הזאת נדלקת פצצת תאורה בשמיים. העמדות הירדניות שעומדות כאן על החומה של הר הבית, החומה של העיר העתיקה, מתחילות להמטיר עליהן אש כבדה מאוד. רפי שהיה מודיע בקשר, טעינו, תחזרו לאחור. הטנקים רובם מצליחים לחזור, לפרסס ולעלות למעלה חזרה. רפי בעצמו, הטנק שלו חוטף פגז שהרסיסים בוגעים לרפי, שהוא עם הראש מחוץ לצריח, פוגעים לו במצח, דם יורד לו לעיניים, הוא לא רואה שום דבר, נשברות לו המשקפיים, והוא יורד לתוך התא הלחימה, לתוך הצריח, ואומר לחייל שסמוך לו, לטען, לצאת ולכוון את הטנק. 30 שניות על טנקים. טנק מורכב משתי חלקים. חלק תחתון זה נקרא טובה, זחל, הגלגלים, מה שנוסע. חלק עליון נקרא צריח, זה מה שמסתובב וצמוב ומחובר לתותח, וזה החלק שיורה. לא תמיד הטובה והצריח, לא תמיד הגלגלים, הזחל והתותח והצריח מכוונים לאותו כיוון. כשעולה הטען החוצה, הוא מסתכל ורואה שהתותח מכוון לכיוון הנסיעה, הוא לא שם לב שהזחל, הגלגלים מכוונים לכיוון התהום, הוא אומר לנהג, בקשר הפנימי, אומר לנהג, סע ישר, הנהג קורע את המעקה של הגשר, והטנק נופל למטה בנס, הם נפצעים פצעים קלים, והם מקפלים את עצמם, אוספים את המפות, את הציוד הסודי החשוב, עם הנשקים האישיים, יוצאים החוצה, ודרך, בחסות החשיכה, בתוך העמק, הם מתגלגלים ועולים למעלה חזרה לכיוון המוזיאון. מספרים על רפי ישעיה, שבאותו לילה הוא מסתובב ברחובות ירושלים, מחפש אופטימטריסט, שיתקן לו את המשקפיים, שהוא יוכל לחזור למלחמה. את המלחמה פה בירושלים הוא פספס, אבל אחרי זה הוא יצטרף לחיילים שלו, והם יעלו לרמת הגולן. לבינתיים פה על הגשר, אחרי שהטנקים מסתבכים כאן, מתחילים, רובם חוזרים חזרה, אותה טעות עושים גם החבר'ה של הסיירת. גם גולשים פה ללמטה, אבל הפעם זה לא טנקים עם שריון, ודובר על ג'יפים שחלקם זה ברזנט, שעיריית ברזנט שמכסה עליהם. הם גולשים לתוך הגשר ונכנסים לתוך המלכודת. אנחנו מדברים על שטח במושגים הצבאיים, נקרא שטח השמדה, שטח נחות בתוך העמק, וגם מכיוון הר הזיתים, גם מכיוון העיר העתיקה, מכיוון החומות, אש כבדה מכל הסוגים, נורית עליהם, פצצות תאורה שמדליקות ומכוונות את הצלפים הירדנים שנמצאים על החומה ומכוונים אותם לירי מדויק. יש הרבה נפגעים ופצועים על הגשר, ג'יפים שבוערים ונדלקים, ובשלב הזה הם מבינים כבר בפיקוד, מבינים שהקרב הזה לא יהיה קרב כיבוש, זה הולך להיות קרב נסיגה, החלצות לאחור. ובאמת ניתן את ההוראה להתחיל לנסות לחלץ פצועים, ואנשים לכודים כאן על הגשר, צעקות של שבר וקריאה לעזרה, והחבר'ה של הסיירת לא משאירים את החיילים שלהם, את החברים שלהם פה למטה, ויורדים פה ללמטה חבורה של חיילים. מי שמוביל את הכוח זה בחור שקוראים לו יעקב אילם, ירושלמי, חובי החבר'ה קוראים לו, וחובי יורד עם החיילים שלו, בחור שלומד רפואה, איש חסון, היה גם קיבל מדליות על היאבקות, והוא יורד לכאן יחד איתו ישראל שינדלר, שניהם יורדים צמודים לחומה הזאת שצמודה להם, לבינתיים מוגנים, אבל אז כשהם חוצים את האזור של שער העריות, אש צפופה מאוד. ישראל בשלב הבא ברגע הראשון נדרך, נצמד לקיר, ויעקב אומר לו, מסמן לו להסתער, והם רצים יחד איתם לוחמים נוספים, פורצים פנימה לתוך האש, לתוך התופת על הגשר, תופסים פצועים ועולים חזרה. חובי יתפוס פצוע, יעמיס אותו על הכתפיים. אנחנו מדברים על חבר'ה, לא על ילדים בני 18, זה חבר'ה מבוגרים, חלקם כבדים מאוד. תופס חובי, עולה למעלה
לכיוון מוזיאון רוקפלר בדרך, יש שם איזשהו נקודת איסוף פצועים, ויעשה את זה שלוש פעמים. בשלב מסוים הוא מרגיש הציוד, התחמושת והאפוד מכבידים עליו, הוא זורק אותם הצידה ויורד לתוך הגשר, יעשה את זה שלוש פעמים. פעם האחרונה שהוא ירד, ישמעו אותו קורא לעזרה, צועק, הוא נפגע כאן ונהרג על הגשר, יעקב אילם, חובי. יהודה עמיחי אומר על חובי, חובי גם מדובר על איזה איש שמשלב בתוכו גם איש גבורה וגם איש ספר ואיש רוח. אז יהודה עמיחי כתב עליו, לא הכרתי אותו בחייו. את המכתבים לאשתו קראתי אחרי מותו במלחמת ששת הימים, מאז הוא תופס מקום בתוכי. חובי היה איש הרוח ואיש מלחמה, ואף על פי כן אני חייב, ככה הוא כותב יהודה עמיחי, לאהוב את ירושלים ולזכור את אשר נפל עליה בגשר גת שמנים, אשר מותו היה פרשת המים, בין זיכרון לזיכרון, בין תקווה לתקווה, אשר היה הארץ ופרי הארץ, אשר לולה וחצוצרות וכנפי מלאכים היו בו לצרור אחד, אשר את הישועות והנחמות והמיתות לשם שמיים ולשם הארץ, אשר קם ועמד, אשר עמד ונפל וגופו שער נוסף בחומה. אז זה יהודה עמיחי על יעקב אילם חובי, שנפגע, אמרנו, איש ספר, לומד רפואה, מתנדב במוסרר, מטפל בילדי עולים, נפגע כאן ונהרג על הגשר תוך כדי שהוא מחלץ את חבריו. ישראל שינדלר מפנה פצוע אחד, חוזר לפצוע השני, מוצא אותו בוער באש על אחד הג'יפים, ועם ידיים חשופות הוא מחבט את אותו פצוע, מעמיס אותו, בא להעמיס אותו על הכתפיים. באותו רגע פצצת תאורה מדליקה נדלקת, והצלף הירדני מזהה אותם על הגשר, יורה ירי מדויק ופוגע בפצוע שבידיים של ישראל. ישראל מבין שהכדור הבא יפגע בו בעצמו, הפצוע נהרג, והוא מניח אותו, רץ למעקה של הגשר, נתלה עליו, הידיים שלו חרוכות, צרופות, הוא לא מחזיק, הוא נופל למטה 6-7 מטרים, נפצע ברגל אבל מצליח לעלות למעלה חזרה, שהרופא של של הסיירת, דוקטור הדס, רואה אותו, הוא אומר לו, קצת נפחוויתי ביד. דוקטור הדס מתאר שהוא לא, ממש לא ראה ידיים, קביעות חמורות. ישראל סיים, יגיע לבית החולים, וישראל, יחד עם הרבה אנשים, חיילים שנלחמו כאן בירושלים, מלחמת ששת הימים, נפל, הוא קיבל על המעשה הזה את עיטור העוז, ונפל בקרב בחווה הסינית בסיני במלחמת יום הכיפורים. אז יחד עם הרבה חלק גדול מהלוחמים שהשתתפו כאן בקרב על בירושלים, מי שירצה יוכל לראות ממש כאן על בקטע שבין העלייה לכיוון שער הריות, ממש מול העלייה לכיוון שער הריות, קצת יותר למטה, יש אנדרטה שרשומים בה גם החמש החללים שנהרגו כאן על הגשר במלחמת ששת הימים מהסיירת של חטיבת הצנחנים, וגם ביניהם גם ישראל ולוחמים נוספים שנהרגו במלחמת יום כיפור ובמלחמות נוספות אחרי זה. כאן זאת תהיה אנדרטה של הסיירת של הצנחנים. ישראל, אם הייתי מראה לכם, היה לנו אפשרות, הייתי מראה לכם תמונה, הייתם רואים, בשלב מסוים הייתי מצפה לראות אחד מיפה בלורית והתואר, אותם אנשי הסיירת, סיירת הצנחנים, שהייתה בנויה על תארת אנשי הקיבוץ והמושב, אבל ישראל לא, ישראל, תראו תמונה שלו, בחור חרדי, זקן, וכל הלבוש, כל מה שצריך. ישראל, ניצול שואה, עולה לארץ, גרים במושב ליד רחובות, בית גמליאל, והוא לומד בישיבה, חכמי לובלין, בבני ברק. אבל בגלל שנושבות רוחות המלחמה בחוץ, וישראל מרגיש שהוא צריך להיות חלק וליטול חלק, הוא מתגייס בהתחלה לנחל, בסדיר, ובמילואים הוא מבקש, הוא נפצע בסדיר שלו, במילואים הוא מבקש להצטרף לסיירת הצנחנים. אומרים לו לא,
רואים את הבן אדם, את ה, עם הזקן, וזה זה, בהתחלה הוא מתעקש. פעם שמעתי דוקטור הדס שאומר, אותו רופא, שאומר אנחנו פחדנו ממנו שיתחיל עכשיו יגיד לנו מה לעשות ואיך, דובר, כן, לא היה שם אף דתי שנכנס, בטח לא חרדי, אבל ישראל התעקש ובסוף הצטרף. פעם ברעיון שדיברתי עם הבן שלו, הוא סיפר שבאימון שהיה להם בתשעה באב, ישראל מצטרף כחייל, עושה את הכל. אתם מבינים, היום יש, זה לא קורה בצהל שיש אימון בתשעה באב, אבל באותם ימים היה פחות, ובאמת הוא עושה את הכל ולא אוכל ולא שותה, ורק במוצא תשעה באב ומגלים שישראל כל היום צם, וכל כך העריכו ואהבו אותו, שבשלב מסוים גם מכשירים את המטבח בשבילו בזמנים מסוימים. אז זה באמת ישראל שנהרג בסוף כאן, קיבל את עיטור העוז, נהרג וקבור פה באשתו, מבקשת לקבור אותו בהר הזיתים ליד המקום בו נלחם במלחמת ששת הימים. אז הוא קבור מהבודדים שקבורים בחלקה הצבאית בהר הזיתים, כאן במקום פה בהר הזיתים. הגשר זה ממש מחבר, רוב הגשר מוסתר על ידי העצים כאן, אבל אפשר לראות קטע ממנו. בדיוק עכשיו עולה לרכב, כן. כן, זה... דיברת אחר כך על הגשר, אז לא הבנתי. אז אנחנו צריכים לזוז, אנחנו נסיים את הסיפור של הקרב עוד בתחנה הבאה. רגע, אסף, שנייה, אסף. יש לי כאן חמש דקות וחנים, חוזרים חזרה למוזיאון רוקפלר, ורק למחרת בבוקר הם יוצאים חזרה. זה לא קורה אחרי שבלילה, אנחנו מדברים כאן, הקרב נגמר כאן סביב השעה 1. בשעה 1 הם פינו את מי שהצליחו לפנות ועולים ללמעלה. יש הרוגים שנשארים כאן על הגשר. והם עולים ללמעלה למוזיאון ומתארגנים. ובאותו לילה בשעה 3 לפנות בוקר יושב בבית שלו השר ללא תיק, מנחם בגין, והוא רואה בשידורים בתקשורת הזרה, ב-CNN, ב-BBC, אחד מהם, אני מתבלבל, ב-BBC, ב-BBC, לא היה CNN, ב-BBC, הוא רואה שמועצת הביטחון של האום מכריזה על הפסקת אש. וזה, כן, אנחנו נכנסים עוד רגע להפסקת אש, וחשש מאוד גדול שההישגים החשובים שאנחנו הגענו אליהם במלחמת ששת הימים, כן, רגע, סמוכים לעיר העתיקה, לא נצליח לסיים את המלאכה כאן. ואותו שר שהיה רגעים לפני, שבועיים לפני המלחמה, שבוע לפני המלחמה, היה מחוץ לקונצנזוס, ואתם מכירים את המתח הגדול שהיה בין המפלגות, בין המפאי לחירות ולבין, וכן, לא מזכירים את השם שלו ועוד, והוא זה שבסופו של דבר, אחרי שכן, הציבור מבקש ממשלת אחדות לאומית, מצטרף לממשלה, הוא זה שיכנס את הממשלה, ואחת ההוראות היחידות כמעט במלחמה הזאת, הרבה מהפעולות שנעשו התגלגלו אליהם, נכנסנו למלחמה בירושלים בלי הוראה של הממשלה, ועוד כל מיני דברים כאלה, כאן דווקא הוראה מלמעלה, לצאת ולשחרר את העיר העתיקה, להגיע להר הבית, וזה אחרי ישיבה של הממשלה, באותם שעות, יושבים ומחליטים להיכנס לעיר העתיקה, ואז באמת למחרת בבוקר, בשעה 8, אנחנו יוצאים שוב, הפעם באור יום, מוזיאון רוקפלר, מטפסים על אותו כביש, ועולים ללמעלה לכיוון אוגוסטה ויקטוריה, זה הסיפור שסיפרנו על גיורא אשכנזי, זה הרגע שבו גיורא אשכנזי נופל בסביב השעה 9-8 בבוקר, והצנחנים משתלטים ויושבים יפה, מקיפים את העיר העתיקה ונכנסים פנימה אחרי שמות הגור עולה על הר הזיתים. מות הגור, היה לו מודעות היסטורית כבר, הוא עוצר רגע לפני שהוא דוהר ללמטה, הוא עוצר ואומר, רגע, אנחנו נמצאים ברגע מיוחד, לוקח את מכשיר הקשר ואומר, אנו עומדים על הרכס שצופה לעיר העתיקה. העיר העתיקה של ירושלים, שמאז כל הדורות חולמים עליה ושואפים אליה. אנחנו נהיה הראשונים להיכנס אליה, נותן את ההוראה,
הצנחנים יורדים דרך הכביש שחצה בתוך העיר, בתוך בית הקברות. עוד רגע אנחנו נגיע, אתם תראו את בית הקברות, הוא מעבר בעצם לכנסייה הרוסית שלפנינו. היה כביש שבנו הירדנים על המצבות. דרך הכביש הזה הם יורדים, מגיעים לגשר פה למטה, עוברים ממש ליד הג'יפים המפויחים מהקרב אתמול בלילה, ועולים דרך הכביש הזה לתוך שער הריות. ונכנסים לעיר העתיקה וזכינו וחזרנו חזרה לעיר העתיקה, למקום הזה. והיום ניסינו קצת לספר ולהזכיר ולהתחבר לאנשים, לגיבורים שפרסו לנו את הדרך לירושלים, שעד היום, כן, אנחנו זקוקים לגיבורים האלה, גם של היום וגם של אז, גם לחובי וישראל שנלחמו כאן גם על הגשר, ולנתן ולגיורא וללוחמים שלנו היום שהזכרנו, את נצר שמחי ואת ישי ונועם וכל הגיבורים האלה שכן מחזיקים אותנו ושומרים עלינו, מאפשרים לנו, ובעזרת השם נזכה לחיות כאן כיהודים בארצנו. תודה רבה לכם. אנחנו תודה רבה. אנחנו עכשיו סיימנו את הסיור, אנחנו נעשה איזשהו הליכה מנהלתית בדרך, תתבקשו להיפרד מהמכשירי ההזנה ואתם תוכלו...